10 קבין של יופי ירדו לעולם. 9 נטלה ירושלים. לכל אחד יש חלום לחיות בירושלים. ערש האומה, בירתנו הנצחית. פרויקט הכתר במקור חיים. זו ההזדמנות שלכם להגשים את החלום בבניין בוטיק יוקרתי שמשלב עבר ועתיד. במרכז ירושלים, על רחוב שקט, המתחבר אל פארק המסילה הירוק, נבנית פנינה ירושלמית חדשה. 22 דיירים, 7 קומות, בניין יחיד במינו, עטוף בשכנות טובה וקהילה חמה. במיקום שקט מלא אווירה ירושלמית רגועה, סמוך לצירי תנועה מרכזיים ולבתי כנסת, עם נגישות לתרבות, קניות, חינוך ותחבורה, פחות מדקת הליכה לתחנת הרכבת הקלה, עם ארכיטקטורה מוקפדת, מפרט גבוה וחזות מרשימה. בחצר הבניין נמצא בית משפחת כתר ההיסטורי, המספר סיפור על ציונות והגשמה. הבית הוא מבנה לשימור שישמש כחדר כושר לדיירי הבניין, כחלק מחוויית המגורים המושלמת. בואו לגור ביהלום שבכתר. התקשרו עכשיו, כוכבית 9735.